שלום ליהלומי זין אחת ולכל מי שנכנס לכיתה הווירטואלית. אנחנו כרגע בשיעור באלגברה, נושא של חוקיות ומשתנה אלגברי. בואו נראה את הקשר ביניהם. שיעור מספר 2 בנושא הזה. אז לי יש את התרגיל מהספר בצורה מקוונת. שימו לב איך אני מעתיק את התרגיל, אני לוחץ על שיפט, מקש חלונות והאות S בו זמנית, המסך מחשיך, ואז אני ניגש ומעתיק את השאלה. עכשיו יש פה לגוגל, יש מה שנקרא גוגל ג'אמבורד, ואני יכול לעשות לי מחברת במתמטיקה. למשל אני אחפש ואקבע את הרקע, והנה הרקע הוא דף משובץ. אני עושה קונטרול V ומעתיק, ומעתיק את השאלה. אז הנה יש לנו פה את השאלה, ופה יש לי את הסרגל כלים. אני בוחר לעבוד כרגע עם העט בצבע אדום, ובואו נקרא את השאלה. מחיר ליטר אחד של דלק הוא 7 ש"ח. מהו מחירם של 20 ליטר דלק? אז אני רוצה להראות לכם אופן כתיבת פתרון באלגברה, שתתחילו אותו מעכשיו, מהשאלה הראשונה הזאת, ועד סוף כיתה י"ב ועד בכלל. אז אנחנו נרשום ככה, נרשום קודם כל, נעשה איזה מין טבלה שנכתוב כמות ליטר דלק ומחיר הדלק. אז עבור 1 ליטר, הנה אני כותב פה, עבור 1 ליטר, אנחנו משלמים 7 ש"ח. שואלים אותי באלף, מה מחירם של 20 ליטר דלק? אז אני כותב 20 ליטר, ואני יודע שמחיר של 1 ליטר שווה ל7, אז אנחנו נעשה 7 כפול 20, ביחד זה 140 ש"ח. עכשיו, כדי לסיים את התרגיל, זה מחייב אתכם מעתה והלאה לרשום תשובה סופית, תשובה באופן הזה. זה מחויב בכל מבחן וכל מבחני הבגרות, וכותבים באופן הבא, מחיר 20 ליטר דלק הוא 140 ש"ח. אז זה סעיף א' וזה סעיף ב'. עכשיו בסעיף א' אני יודע שהנתון הזה לא השתנה. כלומר, ליטר אחד שווה 7 ש"ח. שואלים אותי בסעיף ב', כמה ישלם אדם עבור בי ליטר? אז זאת הכמות. אני לא יודע מה המספר הזה משתנה. הוא יכול להיות 20, הוא יכול להיות 10, הוא יכול להיות 30, הוא יכול להיות 25. זה לא משנה. כרגע אנחנו לא מחפשים מספר שלם כמו פה, אלא אנחנו מחפשים איזה ביטוי אלגברי שייתן לנו את היכולת לחשב עבור כל כמות ליטר שאנחנו נבחר. אז מכיוון שפה עשיתי 7 כפול 20, כי היה לי מספר קבוע, באופן דומה אני יכול להגיד שזה 7 כפול B. ואז התשובה היא מחיר B ליטר דלק הוא 7B. חבר'ה, אין לכם מה לצפות פה למספר כלשהו, אלא רק לביטוי אלגברי. הביטוי הזה, שימו לב, אם אני אומר למשל ש-B
שווה 20, B שווה 20 ליטר, אז אנחנו נמצאים במקרה הזה. אם אני אומר ש-B שווה 30, הרי הוא משתנה, אני יכול לבחור כל מספר. אתמול מילאתי ב-20 ליטר דלק למכל שלי, ושלשום מילאתי 30 ליטר. אז אני כותב באופן הבא, למשל פה, שאני יודע שזה 7 כפול 30. אז הנה, אני עושה הצבה. כלומר, כש-B שווה 30, אז זה יהיה 7 כפול 30. עכשיו, אין פה את הנקודה, אנחנו כרגע עובדים עם נקודה, אבל אפשר לרשום את הביטוי אלגברי ללא נקודה. 7B זה בדיוק כמו 7 כפול B. אז זה התרגיל הראשון של שיעורי הבית. יש לנו פה תרגיל נוסף, שזה התרגיל מספר 3 נדמה לי, אז בואו נראה. אז אני, כדי לפתור את זה, ארשום את הסדרה 1, 10, 19. אומרים לנו שזה X וכך הלאה, סדרה כזאת אין סופית. רשמו במילים את חוקיות הסדרה. אז אמרנו, קודם כל אנחנו מתייחסים לאיבר הראשון. האיבר הראשון בסדרה הוא 1. כל איבר החל מהאיבר השני גדול בואו נסתכל, זה 9, זה גם 9, וכך הלאה, גדול ב9 מקודמו. עכשיו בואו נניח לרגע שלא נתנו לי את האיבר, ואומרים לי, לא נתנו את הסדרה הזאת, ואומרים לי, הנתון שלנו זה החוקיות הזאת. אז בואו נראה, האיבר הראשון בסדרה הוא 1, אז אני הולך לבנות את הסדרה באופן הבא. הנה, זה האיבר הראשון, 1. עכשיו אומרים, כל איבר החל מהאיבר השני גדול ב9 מקודמו. אז זה 1, הבא בתור שהוא יהיה 1 ועוד 9, אז זה יהיה 10. וזה גדול, האיבר השלישי גדול מהשני ב9, אז הוא יהיה 19. וזה יהיה 28. וכך הלאה. עכשיו אומרים לנו, רשמו ביטוי אלגברי לאיבר הבא אחרי האיבר המסומן ב-X. אז בואו נגיע לפה, לסדרה X, זאת אומרת, לאיבר שערכו X. כמובן שאני יודע שהאיבר הבא חייב להיות גדול ב9, אז אני כותב X פלוס 9. לכן הביטוי הוא X פלוס 9. נמחק שזה יהיה טיפה יותר יפה. וזה זו התשובה הסופית. זהו, כרגע הזמן הולך ונגמר מבחינת ההקלטה. אני אסיים ואמשיך בתרגילים בשיעור הבא. אז תודה ונשתמע. ביי.